הוא אמר שזה הכוס שכל החתנים באים לקנות. איך עושים את הנעליים של החתונה? זה הנעל של החתונה. בואו נשים רק את נעל ימין. לא יודעת אם זה טוב, זה דופק את הבלנס. מוכן? מוכנה? וואי, זה מלחיץ. זה מלחיץ אותך? כן. מזל טוב! ואני אמרתי כאילו אני לא רוצה טובה בשבילה. ושרון כאילו אמרה בסדר. וזהו, ונגמר העניין. לא היה איזה ויכוח שצריך אותנו לחשוב על זה לעומק. כי זה מציק. בסדר, מציק. אל תגיד לי בסדר. ומתרגלים לזה. זהו, נראה לי שהיא תצטרך להיות ממש בקיקה ובלתי את חייבת ללכת לבנות הבית. אני חייבת.